אנחנו כאן ערוץ 20 בנתניה, אנחנו פה עם העם, לא דרך סוקרים, לא דרך מטווחים. רוצים לדעת מה העם חושב. והפעם אנחנו רואים שהממשלה כל הזמן בהתנגשויות. העסק לא לגמרי עובד. אלה רוצים אלה, אלה לא מסכימים לאלה. כחול לבן וליכוד זה לא השידוך הכי טוב משמיים, מסתבר. ויש שאלה, שואלים את העם, מה דעתו? צריך להמשיך לעשות, לא לוותר, לשמור על האחדות, כי אנחנו תקופה שצריכים אחדות, או אולי צריך להרים ידיים ולוותר ולהגיד, בואו נצא לבחירות, ונתחיל לפחות לחפש ממשלה שתפקד טוב טוב יותר, ונמצא שותפים ראויים יותר. מה העם חושב? משאל עם, מתחילים? ואנחנו כבר מתחילים את התוכנית עם גרציה הראשונה בנתניה. מה שלומך, גרציה? גרציה. גרציה, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? מה את עושה בנתניה? אני גרה פה. יופי, מה את עובדת בחיים? עכשיו כרגע לא עובדת. הבנתי. יש ממשלה. לפחות יש ממשלה לא כל כך מתפקדת, בוא נאמר. יש המון ויכוחים, המון אי-הסכמות. נכון. האם צריך לפרק את העסק ולגשת לבחירות, או להמשיך ולנסות ולשמור לממשלה על האחדות שיש? אני חושבת שצריך לכולם להתאחד במצב שלנו בפרט, כי הכוח שלנו זה רק באחדות שלנו. אבל זה לא עובד, העסק, ההורים לא מסתדרים, צריך לפעמים להתגרש. מה זאת אומרת רוצים להתגרש? כמשל. מה קשור? כמשל, זוג למשל, שרב, יש, הולכים להתגרש, אומרים צריכים להתגרש. בגלל המצב הכלכלי. פה יש כחול לבן וליכוד, כמו איש ואישה, לא מסתדרים, כמשל. אז אומרים, חבר'ה, לא עובד לכם, תתגרשו. תיפרדו, תלכו לבחירות. אם אין ברירה, אין ברירה, מה לעשות? מה את אומרת? אין מה לעשות. בחירות? אם הם לא מסתדרים, אז מה נשאר לעשות? מה שלא מסתדרים? כל הזמן יש ריבים. אין איזושהי ממשלה, חוקים נעצרים, לא מתקדמים. בגלל המצב הכלכלי. המצב הכלכלי במדינה מאוד מאוד חמור. העסקים קורסים, אנשים חיים בחובות של מיליונים. והם מלווים מהשוק האפור, כי בנקים לא מאשרים להם את ההלוואות, ואנשים חיים בעצבים ובאלימות, ולא יודעים לאן זה מוביל. ויש כבר ניסיונות של התאבדות כמעט 300, זה לא פשוט. אנחנו לא נמצאים במצב כמו בכלל. את אומרת, בתקופה הזאת להחזיק חזק, להישאר ביחד, ואחרי הקורונה אני חושב להיפרד. בדיוק, קודם כל הביחד זה הכוח שלנו. וגם מה שמנסים לכפות על האנשים, אם זה מסכות, יש אנשים שלא יכולים לנשום, אין חמצן בגוף. הנה פה מישהו קיבל באמצע התפילה אדום לב ומת. יכול להיות שזה מחוסר חמצן שהגוף לא מקבל. אז המצב לא טוב, צריך להישאר ביחד בממשלה, לחכות אחרי זה ולא להיפרד עכשיו, ואולי אחר כך לחשוב על בחירות. ברור. וכל אחד צריך לשאול את משאל הציבור גם מה הוא אומר, איך להימנע מכל מה שקורה, אם זה כל השליטה שמנסים להשתלט על הציבור. אנחנו במדינה דמוקרטית, אבל אנחנו מזמן כבר לא. אנחנו כולם מרגישים פה שמשתלטים עליהם, שיש פה דיקטטורה, אם זה לעשות חיסונים, ואם זה מסכות, וזה מתחיל עם המסכות כל השליטה. ובחיסונים אנשים גם מפחדים, כי רואים שיש הרבה רופאים שאומרים שיש מרתחות רעילות, כן. ומכניסים את ה-G5, שזה קרינה מטורפת, שרוצים להשתלט דרך החיסונים על הבן אדם, שכבר הבן אדם אין לו את הפרטיות שלו. ורואים את כל המצב, המצב הוא ממש גרוע. נשאר לנו רק להתפלל, אין. הכל מאבדים כיוון. מתפללים כל הזמן, אנחנו מתפללים, אשתי מתפללת כל הזמן. כל הזמן, רק להתפלל, אין לנו על מי להישען, אנחנו בדור הזה. אז אחדות ולא להיפרד בינתיים ולהתפלל. הכוח שלנו זה רק באחדות ולהתפלל, זה מה שנשאר. גרציה, תודה רבה לך, כל הכבוד, אמרת דברים יפים מאוד, תודה רבה. ואנחנו עכשיו עם חיים פלח הצדיק, מה שלומך? ברוך השם, הכל מצוין. אתה בנתניה עם החנות פה פתוחה. אני בנתניה עם הסופר ועם החנות משקאות. אני רואה. פה באמצע המדרחוב. יש קליינטים? יש, ברוך השם, קליינטים. אתה אומר שעם הקורונה למרות הכל. למרות הקורונה, למרות הכל, יש עבודה וברוך השם עובדים ושורדים. ברוך השם. הממשלה קצת, יש קשיים. אין שם איזה חיבור מושלם בין כחול לבן לליכוד. ויש, איך אומרים, התקציב המתקדם, יש טענות מכאן לכאן, משם לכאן, זה לא אוהב את זה וזה לא אוהב את זה, ואומרים אולי כדאי לפרק את העסק. אתה בעד לפרק את העסק? אני לא בעד לפרק את העסק ולא בעד בחירות כרגע, למה הבחירות יכולים לעשות יותר גרוע במדינה, ולהשתדל להיות בסדר ולא לסנות אחד את השני. כל עוד שיש לנו את בנט כרגע, שהוא מתחיל גם להשתולל לסנות את ביבי, גם אני לא יודע למה, ויש לנו את... נו, מה שמו?
לא, בנט כן, אבל... לפיד, לפיד. יש לנו את לפיד, שהוא עושה בלגן לא נורמלי. השנאה שאוכל אותו על ביבי, אני לא יודע למה. אני במקרה מכיר את ביבי, אני הייתי עם ביבי 5-6 פעמים בישיבות, אישית מכיר אותו. ואני חושב שהוא בחור טוב מאוד. כל הסיפורים וכל הדברים האלה סתם עלילות, ואני מבטיח לך שבסוף לא יצא שום דבר מזה. אז אתה אומר, ביבי עושה דבר נכון, ולהיות ביחד, לשמור על הממשלה, לא לפרק אותה למרות החוסר הסכמה, ולעבור את הקורונה בשלום ביחד. הוא יכול להעביר את הקורונה בשלום, אמנם שהוא לא, זה לא תפקיד של ראש ממשלה להעביר את הקורונה. יש הרי חבר'ה אחרים שהוא מכניס אותם וזה, אבל כל הזמן מאשימים את ביבי. למה ביבי? מה ביבי? דוקטור? ביבי אני יודע מה? ביבי ראש ממשלה הכי טוב שיכול להיות בעולם. ככה מה שאני חושב. הוא לא הביא את הקורונה, אתה אומר. הוא לא הביא את הקורונה, והוא לא יזרוק את הקורונה. פשוט הוא משתדל לעשות לעם כל מה שהוא יכול להיות טוב. בגלל זה שהוא ממנה כל אנשים בשביל לעבוד, בשביל לעשות כל העבודה הזאת. יפה. אז כן אחדות, לשמור חזק, להגיד תודה ולשרוד ולא להתלונן. בדיוק. כן אחדות, לעמוד ולשרוד. ואני פונה לכל החבר'ה שעושים את כל ההפגנות האלה. אני מבקש מהם שילכו לעבוד, חסר פועלים במשק, ולא לחפש כמה גרושים, לא יודע מי מממן אותם או לא, שילכו לעבוד, יעזבו את ביבי. מה זה ביבי? ביבי תנו לו לעבוד, המדינה הזאת תהיה אחת המדינות הכי טובה בעולם. אוקיי, נרשם. וגם היום היא באמת הכי טובה בעולם. נרשם ונסגר, תודה רבה לך חיים, כל הכבוד. יעקב, מה, צריך לפרק את הממשלה, כן או לא? אתה רוצה בחירות או לא רוצה בחירות עכשיו? תשמע, אני נגד התפרקויות בכלל, גירושים או לריב לא, או זה. לא, לשמור ביחד חזק, להחזיק יפה, חזק. יפה, ואני אומר, אם כולם יורידו את הרוצה, את האגו שלהם, ויהיו אחד עם השני, אחד יעזור לשני, אז הכל יעלה. יש לנו ראש חכם, אנחנו מוכרים שכל. בעולם אנחנו מוכרים ראש. יש לנו מאיפה לעשות כסף, אבל כולם רבים שם על כיסאות, סלח לי. אז אולי צריך לפרק את העסק. יש גם מצב, אבל שמע... אז מה אתה אומר? אז מה אני אומר? אתה מוכן להתגרש 4 פעמים ולהתחתן 4 פעמים? יש לי חבר כזה שעשה את זה, אתה יודע? אז נו, מה זה נורמלי? 4 בחירות תוך שנה? מה זה, חבר'ה? אבל זה לא עובד. התעוררו. אבל לא עובד. אז לא עובד. אז איפה הייתם פעם ראשונה? פעם שנייה? יש פה בעיה של חציית עם. שחצי בוחר בשמאל, דרך אגב, אני לא יודע מה זה שמאל, אני לא יודע מה זה ימין. אם מישהו יסביר לי פה, אולי אני אקנה, אני לא יודע מה זה... אתה אומר לי, ביחד, בקיצור, יעקב, בוא נסכם, אתה רוצה אחדות. כן, אחלה, אני בעל אחדות, אני בעל ראש אחד, שליטה אחת, ושכולם יורידו את הזרועות שלהם ואת הכנפיים שלהם, ולתת לאזרחים שזקוקים להם, כמו אבא ואימא. קיבלנו, יפה, יעקב, בואי, כל הכבוד, יעקב, אמרת את זה יפה. אמרת את זה יפה מאוד, כל הכבוד. בבקשה. שלום. שמך בישראל. אילנית. אילנית, רונן, אילנית. אילנית, מה שלומך? בסדר, עד כמה שאפשר, אני יודעת, כואב הלב. מה כואב הלב? משרד נסיעות, 40 שנה. משרד כבר לא עובדים. ממרץ. קשה. לשב בחיים שלי, אני לא ישבתי בבית, אני אם חד-הורית. אני רגילה להרוויח משכורות טובות, לחיות נורמלי. פתאום... אז זה שאלה. כאילו לראות את המשרד ככה זה פשוט לבכות. עצוב. אבל יש לי גם שאלה, אם את רואה את המצב ככה, והממשלה לא מתפקדת, כך אומרים, עסק לא עובד, הם כועסים על זה, זה כועס על זה, כל אחד יש לו עניין עם השני. אולי צריך לפרק ולכת לבחירות ולהתחיל את הכל מההתחלה. אני גם חושבת. כן, בחירות? כן. לא עובד. התגרש. לא, לא אולי איזו תקופה. אגיד לך עכשיו, הבחירות עוד פעם רביעית, בתקופה של הקורונה זה מסתורף, אולי זה לא נורמלי. מטורף, אבל פה הכל מטורף במדינה הזו. זה מטורף שאני, מהלחץ עודד, קיבלתי שיתוק בחצי פנים. באמת? אני עכשיו משותקת בחצי פנים כרגע. למישהו זה מזיז, אני מקבלת משהו, שום דבר. למה זה קרה? בגלל הפחד של הקורונה? מה לחץ? זה משהו שהוא נובע מסטרס. אבל זה יחזור, זה יסתדר. זה נקרא פציאליס, זה מה שהיה למיכל אנסקי. אבל זה חוזר, זה מסתדר. לאט לאט. נכון, אתה צריכה להירגע וזה יחזור. כן, זה קצת קשה לחיות ברוגע כשאתה אם חד-הורית ואני לא יודעת מתי אני אחזור לעבודה, ומה יהיה הצפי ומה יהיה זה, ואיך לשרוד כל חודש את החודש. בעיה. זה לא קל להירגע. לא קל, לא קל, לא קל. זה מעלה, זה... את צודקת 100%. והיה לי עבודה,
במשרד באמת, הכי טוב בנתניה, הכי טוב בנתניה, קוקי טורס. היום אני יושבת בבית. כן, זה עצוב מאוד לשמוע, אבל את אומרת שגם בחירות, אולי זה מה שיעשה את ריסטארט לכל המשק. אולי. אולי זה הדרך. יכול להיות, כן. בחירות. כן. טוב, אני מודה לך מאוד שדיברת איתנו, אילנה. כל הכבוד. אילנית. אילנית, סליחה, אילנית, כל הכבוד. תודה לכם, שיהיה לכם אחלה יום. תודה רבה. ועכשיו אנחנו חוזרים אליכם לפרסומות. מיד נצא החוצה. לא נפסיק לשאול שאלות. עדיין נשאל, כן בחירות, לא בחירות, מה העם חושב כאן בנתניה, לא נוותר לו. בסוף יצא עם זו שעה סופית. האם נתניה בעד בחירות, או אומרת לו, להחזיק חזק, זה לא זמן לבחירות, להישאר עם אחדות לאומית, ולהתגבר על כל הקשיים, רק לא עוד בחירות. כן בחירות, לא בחירות עכשיו. לפרק, לא לפרק, את זה נדע בסוף, אחרי עוד שאלות לנתניה, בסוף תשובה סופית ומשוקללת, אל תלכו לשום מקום. ואנחנו איתכם משאל עם עדיין מחפשים תשובות, האם כן בחירות, לא בחירות, האם צריכים להמשיך ולהחזיק את האחדות הזאת בין כחול לבן לליכוד, אולי צריך לפרק את העסק ולהתחיל את הכל מההתחלה בבחירות רביעיות. זאת השאלה, נתניה, אנחנו לוקחים ציונים, כל אחד אומר דעתו, בסוף יהיה שקלול ותהיה החלטה סופית מה נתניה חושבת. כן בחירות או לא בחירות. בואו נתחיל כאן עם אנשים שאומרים ברחוב, נראה אותם ישירות, אין מה לעשות. שלום לכם, מה שלומכם? כמו סבא? הכל טוב? ברוך השם. תקום לך? מוריס. מוריס, כמו סבא? ברוך השם, תחביה, איתו. תחביה, ברסי בוקו, אקסטרא אודינר. אלור, אלור, אתה חושב שיש בחירות, זה טוב עכשיו? בחירות עכשיו? כי העסק לא עובד, כחול עובד, לא? לא. אבל הם לא מצליחים לעשות שום דבר ביחד, אין, אתה יודע, אין עבודה. אני אגיד לך, je pense que c'est pas du tout... אתה חושב, אתה חושב ש... אני חושב שזה לא הזמן, עוד לא, עוד לא. Pourquoi, pourquoi, pourquoi? Pourquoi? Parce qu'on est, on est, on est pris dans ce Covid de... Le Covid, mais la Corona, c'est l'Ozman. Moi, je pense que c'est pas l'Ozman. Je comprends, je, oui. Ouais, tu comprends bien. Oui. C'est pour quelle télévision, ça? Channel 20. Channel 20. 20. D'accord. Alors, tu dis que c'est l'Okida, maintenant. Non, je pense que c'est l'O. Mais c'est l'Ovet, tu sais, c'est comme ça, ravim, ravim. מה את חושבת, פה לאקזליציון? האם צריך לאקזליציון? את יודעת או אפרה? את בעד בחירות או שלא בחירות עכשיו? לא טוב בחירות. לא טוב. פה. אתה חושב שבחירות, לא? לא, לא עכשיו. Pourquoi? Parce que avec le corona, ça fait beaucoup de problèmes. Comment va aller? Lo tov akhsha bkhirot bigal ha corona. Aval le prime minister lo mistader im ha khaver shelo Gans. גנץ פרמי נסתר לא מסתדר. אני עובד ביבי. אבל היא רוצה ביבי, ז'ון קומפרי, ז'ון קומפרי. מוריס, רגע, ביבי בסדר, ביבי בסדר, אוקיי, קומפרי בסדר, אבל עם גנץ זה לא עובד ביחד. לא. כאן יש ביבי לבד. לבד, אז צריך בחירות, אז בחירות? לפני יוניון גנץ. קורונה היה טוב מאוד. את אומרת ככה, אני רוצה להסביר לצופים. היא אומרת שהתפקוד של ביבי לפני הקורונה, שהיה לבד בלי גנץ, היה מצוין. צריך להפריד כוחות, אז את הבחירות? בחירות? אז את רוצה בחירות? את רוצה בחירות? לאלקזיון? כן, כן. היא רוצה אלקזיון, היא רוצה אלקזיון. עכשיו, עכשיו. כי ביבי צריך להיות לבד, הוא מפריע לו. כן. אז היא רוצה בחירות עכשיו, ובעלך אומר לא עכשיו. מוריס אומר אפרה לקוביד. קוביד, לא, את אמרת עכשיו, קוביד, בסדר, קוביד, הוא אמר אחרי קוביד, היא אומרת עכשיו, לא בקוביד, לא לחכות כבר בחירות, כי מה, לא מסתדר. למה אנשים, כולם לא עובדים, לא, זה לא טוב. לא טוב, לא טוב, לא טוב. מרסי, ברסי, ארובר, אקסטרא אודינר קום אילפור. אלור, סקוזי מואל, אדוני, מה שלומך? בסדר, מה איתך? אתה מכיר את ביבי? בטח. ואת גנץ? כן. מה שמך? מרקו. מרקו, תקשיב, זה לא מסתדר בין ביבי לגנץ, אומרים. שאלה אם אתה רוצה בחירות עכשיו או שלא לעשות בחירות, זה לא טוב. לא, אני מעדיף נתניהו. אז צריך לעשות בחירות, כי עכשיו אי אפשר... אני יודע, אבל אין מה לעשות. אז אתה בעד בחירות? כן. וזה הזמן, זה עכשיו זמן לבחירות לדעתך עם כל הבלגן של הקוביד? לא קושב, לא קושב, אני קושב אחרי קוביד. אז עכשיו לא בחירות, להחזיק חזק, רק אחרי קוביד. קוביד זה עוד שנה, שנתיים יכול לקחת. צריך לחכות. יותר בלגן אחר כך.
אבל זה לא מסתדר, הם לא מסתדרים ביחד, זה לא עובד. אבל עדיף לחכות, יותר בלגן. עכשיו באחדות, אתה רוצה אחדות? עדיף לחכות. מרקו רוצה אחדות, טוב, בסדר, מה אתה עושה במרקו בחיים? עובד ברצליה, בחברה. כל הכבוד. אתה בנתניה? כן, בנתניה. אני כמו נתניה, אני כמו נתניה, אין. זה הבת שלך? כן. הלא, רק ברסיבור. הלא, אדוני, סליחה, אז כזה מואר, מה שלך? בסדר גמור, מצוין. תגיד לי, מה שלך, איך קוראים לך? גדי. גדי, אתה אומר שכדאי בחירות עכשיו או לא? מה אתה אומר? אני אומר שכדאי בחירות עכשיו. אבל זה לא זמן, קוביד, ויש את הקורונה, וכולם מסתדרים, זה לא זמן הבחירות. צריך בחירות. למה? תסביר. לדעתי יש עכשיו סוג של, אני מאוד מקווה שלא נגיע לאנרכיה, אבל יש לנו סוג של בלגן, כאוס. לא עובד, כחול לבן וליכוד לא עובד. כחול ולבן וליכוד לא עובד. צריך מיד בחירות, כי... כן, עכשיו. אם כל זה כאילו חדשמה, זה ארבע בחירות, פעם רביעית בקורונה, זה בלגן, זה לא... תשמע, דברים צריכים להתיישר. דברים צריכים לעבוד כמו שצריך. והדברים לא עובדים כמו שצריך. טוב, אז בחירות מיד. גדי, בחירות מיד, אין מה לעשות. גדי אמר בחירות מיד. לעשות. אלו, אסקיוזי מואר, אדוני? מה שלומך, יקירי? סלם, ארוך השם. מה שמך? מה שמי, ניסים. ניסים, אתה אומר שצריך בחירות עכשיו או לחכות קצת? או לא בכלל, זה אחדות טובה. למה? כי הם רבים כל פעם, הראשים שם. לדעתי המצב הוא בבלגן שלם, גם פוליטי, גם כלכלי, גם חברתי, גם הכל ביחד. זה בחירות אולי? בחירות, אני חושב שכן, צריך שיהיה בחירות, לעשות סדר, כי יש הרבה הפעלות נגד נתניהו. עכשיו בחירות, אה? כן, עכשיו בחירות. תגידו לך, זה לא הזמן, קורונה, בלגן, מה זה, עוד פעם נוציא כסף. קורונה בכל העולם, מה זה שלך? אם הקורונה תשאר עוד שנתיים, שלוש, נהיה באותו מצב, המצב חייב להשתנות. חייבים בחירות. עכשיו, במיידי. אתה גר פה בנתניה? אני גר בנתניה, אבל 40 שנה. מה אתה עושה בחיים? מתעסק בנדלן. יופי, יש מחירות, קונים? חלש. בגלל הקוביד? בגלל הכל, בגלל הקוביד, בגלל המצב לא ברור במדינה, עם כל מה שקורה. יש הרבה כאוס, החברה בכלל היא מאוד ממורמרת, לא שקטה, לא יודעים מה יהיה, גם קבלנים לא משקיעים. בוא נלך בחירות, שיהיה בלגן יותר גדול. שיהיה בחירות, אבל תשמע, אם יבחר מתיון שוב פעם, אז מה יהיה? זה מה שיהיה. זה מה שיהיה. ואני אמין שיהיה טוב. ברוך השם, צודק. שהחברה קצת תתמתן, והתרכזו במנהיג שבחרו בו, זה הכל. אז אתה בעד בחירות. אני כן, בעד בחירות, כן. אמא, תודה רבה לך, יקירי, אני רוצה להפעיל לך כל הכבוד, אמרת דברים יפים מאוד. מה שלומך? איך את מרגישה? אתה קוראים לך? שפר פרנסי. שפר פרנסי? כמו אתה תבל, אתה תדפל? שמאפל ז'קלין. ז'קלין, שמאפל עודד. שנטי. אתה מדבר עברית, לא? אין טיפה, אוי. אין טיפה? אתם חושבים שצריך בחירות עכשיו? אלקסיון. לא, זה טוב בשביל ביבי. אנחנו רוצים ביבי, רק ביבי פה. לא, אבל אלקסיון צריך עכשיו אלקסיון? לא צריך. למה? אבל לא מסתדרים. בגנץ וביבי לא מסתדרים. נכון. אז מה? אז בלגן. אז גם יצא, אבל יהיה בחירות. למה? הוא יוצא לבד, הוא מה? הוא יצא, אבל שלא יהיה בחירות. כן, בגיל נשאר. בגיל נשאר. פוחה ביבי? כי רק ביבי, רק הוא שהוא יכול לדבר עם כולם בעולם, זה לא גנץ שהוא יכול לדבר. אז רק ביבי זה מספיק לנו. קומפרי, יו קומפרי? קומפרי, כי היא וודרי. היא מסכימה, את יודעת, היא מסכימה? היא עשתה עלייה לפני שבועיים עכשיו. היא יוצאת מהבידוד עכשיו. היא מסכימה מה שאמרת. אתה קונטנט, אתה רוצה שזה יהיה ביבי כי רסת? בין סור, אני רוצה שזה יהיה ביבי. אתה רוצה שזה יהיה אלקציון? לא, אני רוצה שזה יהיה ביבי כי רסת. היא אומרת שלא רוצה בחירות. לא צריך. רוצה את ביבי. כן. אבל ביבי להישאר עכשיו צריך בחירות. כן. לא, זה עם גנץ. אבל אם יש בחירות, זה עולה כסף על המדינה. עלינו, אתה יודע. ברירה, אבל אם אתה לא יכול להשאיר ככה את המצב לא פה ולא שם. שהוא צריך לפטר, הגנץ הוא צריך לפטר וזהו. גנץ צריך להתפטר. היא הבינה מה שאתה אמר? אז תסביר לה בצרפתית וגם היא מסכימה. אבל היא לא מבינה פוליטיקה. תסביר בצרפתית, אני אגיד לה אחר כך אגב. Je lui ai dit qu'en fait, Bibi devait rester, que s'il devait rester, qu'il n'y ait pas d'élection et que ce soit Gantz qui s'en bat lui-même, tout seul. Ben oui. Tu es d'accord? Bien sûr, je suis d'accord. Oui, compris? Extra, comme il faut. Extra, extraordinaire. Excellent. Je m'appelle Ded. Au revoir. Salut. Merci beaucoup. Adonai, שליחה, שאלה קטנה על הבחירות. איך קוראים לך? דוד. דוד. יש בלגן. לא מסתדרים. דוד, דוד. שבלגן אצלם. אבל זה לא עובד, הם לא מסתדרים הבעל והאישה. נו, ממתי הם מסתדרים פה במדינה? אז
צריך להמשיך ככה כמו שזה? לא, חס וחלילה. אולי בחירות, לפרק ולהתחיל ללכת מההתחלה. ריסטארט, ריסטארט. אין בעיה על הריסטארט. הבעיה שביבי, אנשי של ביבי, they're big followers. אתה מבין? הרבה אוהדים לביבי. הרבה אוהדים לביבי. ביבי הוא בן אדם מאוד מאוד חכם, מאוד educated. נכון. והוא יודע איך, נו, you know, he knows how to manipulate the מערכת. לסדר את זה ככה, לארגן אותו. לא יהיה או ביבי או גנץ. זה יהיה ביבי או ביבי. לא ביבי ולא ביבי. עכשיו יש הרבה אנשים שהם רוצים להפוך לימין הקיצוני, נכון? שזה, איך קוראים לו, בנט וזה. ואני לא חושב שצריך בחירות. אני לא חושב שצריך בחירות. אני חושב שצריך ועדה ממש רצינית שיתנת לעם לבחור את הבן אדם, לא כמו שיש עכשיו. בחירות ריאליסטיות. אישיות. נכון. One person, one vote for one person. בחירות עכשיו צריך? בחירות עכשיו, אבל כמו שצריך. בחירות כמו שצריך, אבל בחירות כן. כן. תפעל את העניין. אבסולוט. אבסולוט, אקזקט. כל הכל, מה אתה עושה פה בנתניה? מה עשינו? מה התפקיד שלך? מה אתה? פרופשן. עובד במרקטינג. פיננסינג, מרקטינג. כל הכבוד. חוץ לארץ. כל הכבוד. תקנה לי משהו, איזה מניה, בסדר? לא קונה לך. לא קונה, למה? אתה תשלם את העמלה? אז תקנה. איך אתה משלם? אני בקש. לא, בביטקוין רק. בביטקוין. רק בביטקוין. טוב, יאללה חברים. מה שלומך צדיקה? הכל בסדר? אני עודד, מאיך קוראים לך? עודד מאיפה? עודד מרעננה. מאיפה את? מה אתה מצלם אותך? אני מצלם אותך, אני שואל אותך אם את בעד בחירות או נגד בחירות. אני בעד שינוי. בעד שינוי? כן. אז בחירות, מה שמך? אביבית. אביבית, אם את רוצה שינוי, זה בחירות עכשיו. מאיזה מפלגה אתה? אני לא בשום מפלגה, אני א-פוליטי. אני לא יודעת להחליט אם בחירות או לא בחירות. אני יודעת שיש איזשהו... איזה שהם זרמים מתחת למים שצריכים להביא את עצמם לידי ביטוי. זה הזרמים ששומרים על הדמוקרטיה. זה אותם זרמים של אותם צעירים, הבנים שלי, שלא רואים פה עתיד. הנכדים שלי. כבר יש לך נכדים? בגיל שזה צעיר יש לך נכדים? כן. יש לי נכדים. אני לא כל כך צעירה בגיל, אבל אני צעירה. הילדים והילדים לא רוצים להישאר פה? הילדים והנכדים מתעקשים להישאר פה. יופי. והם מאוד רוצים שינוי. הם רוצים מנהיג שהערכים שלו יבואו לידי ביטוי גם בעשייה שלו. ולא באיזה שהם מתנות של 750 ופתרון לקורונה, שאם הוא יהיה כל מנהיג יביא אותו. לא את זה. אז צריך בחירות עכשיו. זה החלטה נשגבת ממני. לפי מה שמדברת, מה שמפריע לך, צריכה שינוי, ושינוי זה בחירות. שינויים יכולים לבוא בכל מיני דרכים, והפוליטיקאים יש להם כל מיני דרכים לעשות את השינויים. שינויים, אם הם באמת רוצים את אותה מהות שעבורה הוקמה המדינה שלנו. אוקיי, מה את רוצה בחיים, אביבית? אני מורה ליוגה, אני פסיכותרפיסטית. ואני בת 65. את גרה בנתניה? ואני גרה בנתניה מיום הולדתי. כל הכבוד, אביבית, שמחת מאוד, תודה רבה מעומק הלב. יפה, תודה גם לך, אביבית. יפה מאוד. מנשה, כן, חבר של עדן הראל. שלום לכם, אדוני. רבותיי, אנחנו רוצים... אני מעריכה את עדן הראל על הבחירה העמוקה שהיא עשתה ועל ההליכה שלה בדרך. גם אני נמצאת באותה בחירה. אני אמסור לה את אהבתך, אני אמסור לה. תודה רבה לכם, אנחנו רוצים לסכם ולשקלל את כל התוצאות ששמענו עכשיו, האם כן בחירות, לא בחירות, מסתדרים, לא מסתדרים, עכשיו, אחר כך, ניקח את הכל, נעשה בדיקה רצינית ועמוקה, ובלי סוקרים ככה, ישירות אל העם, נגיד לכם מה העם כאן בנתניה חושב, האם צריך לצאת לבחירות כבר עכשיו, ולפרק את הממשלה שלא מצליחה, או להחזיק חזק, אחדות, קורונה, לחכות למועד טוב יותר לבחירות רביעיות, מיד חוזרים עם התשובה הסופית. כמה אנחנו חזרנו אליכם, אנחנו עם תשובות סופיות כאן בנתניה. מה חושב נתניה תשובה סופית? האם בעד בחירות
אומרים, לא, חבר'ה, זה לא הזמן. בקורונה, גם ככה בלגן, צריך אחדות עם כל הקושי, עם כל כך שהראשים לא מסתדרים, צריכים ללמוד להסתדר ביחד, כי זו תקופה לבחירות רביעיות. יש כאלה שאומרים, חבר'ה, העסק לא עובד, כן תקופה, לא תקופה, זה יקרה בכל מקרה חבל הזמן, בואו נפרד את הכל, נתחיל את הכל, נעשה ריסטארט. יש כאלה חושבים ככה, חושבים אחרת. נתניה הגיעה למסקנה, לפחות כאן מהתוצאות הסופיות שלנו, מהשקלול הסופי שבדקנו אחד-אחד בכל נתניה, הגענו לתוצאות סופיות שאומרות ישירות כך, נתניה חושבת, לפחות 70%, 70% זה הרוב, חושבים כאן בנתניה שלא צריך ללכת עכשיו לבחירות. לא ללכת לבחירות למרות הבלגן, למרות הוויכוחים, למרות חיכוכים, הכל נכון, אבל לא עכשיו. אחרי הקורונה, אחרי שיעבור זעם, עכשיו צריך להחזיק חזק, וכמו זוג לא מסתדר, לא לרוץ ישר לרבנות, לא לרוץ, לנסות, לעשות שלום בית ולהמשיך בממשלה הזו. כרגע, 70% בנתניה לא רוצים לפרק את הממשלה, ועדיין לא רוצים בחירות. 30% זועקים לבחירות, ו-70% מבקשים להישאר יחד. אז זה התוצאה כאן בנתניה, כן, אחדות לאומית, לעוד תקופה, ובינתיים אנחנו נגיד לכם שלום, משאל עם גם יהיה מחר, 17:30, יהיו ממנו תמיד, להתראות.